שנקרא בפי הברכס שילו, על שם האתר החשוב באמת ביותר שיש ברכס הזה, וזה שילו שמי שהגיע מכיוון מערב ראה אותה. כידוע, תל שילו שכן, עם ישראל מגיע לארץ ישראל, כמובן המשכן שהיה במדבר עובר לתוך ארץ ישראל, ונמצא במשך 14 שנים בגלגל. זה גם הזמן שבהם כובשים את הארץ, מחלקים אותה, נוחלים אותה, 14 שנים הוא בגלגל. אחר 14 שנים המשכן מוקם מחדש כאן בשילו. שילו הופכת להיות אתר פולחן ארץ של העם היהודי, למעשה כמו בית המקדש, כן? האתר למשך 369 שנים, זאת אומרת בהחלט תקופה מאוד ארוכה. רגע, עמית, קח את אליצור שנייה. 369 שנים עומד כאן המשכן. המשכן אל מולו עומד אתר נוסף שמוזכר במקרא, אגב, יותר פעמים מאשר המשכן, וזה אתר פסל מיכה. ואפילו חז"ל מתייחסים לזה ואומרים שהיה השן של המזבח משילו והשן של פסל מיכה מתערבבים וכולו וכולו. האתרים הללו שנמצאים על הדרך המרכזית הופכים את המקום הזה לאזור מרכזי וחשוב אצל בתקופת השופטים, בתקופה שבני ישראל למעשה נוחלים את הארץ, וכך הוא נשאר לאורך, אמרנו, כמעט 400 שנה. בזמן הזה בני ישראל נוחלים בעיקר צפונה מכאן, הכוונה בני יוסף, כן, אפרים ומנשה, ו דרומה מכאן, יהודה. דווקא ספציפי, האזור הזה שאנחנו נמצאים בו, ממש, חוץ משילו ומספר אתרים, אין כאן התיישבות כל כך צפופה. אם נחלק את זה, למעשה נאמר ככה, ערב כניסת בני ישראל לארץ ישראל, בני ישראל לארץ ישראל, כמעט ואין פה התיישבות. עם כניסת ארץ ישראל, איפה, עמית? עם כניסת בני ישראל לארץ ישראל, רואים שיש פה פתאום התיישבות חדשה, תנופה של התיישבות, וזה בהחלט הכניסה של היהודים לארץ ישראל. אבל עדיין ההתיישבות פה היא לא צפופה, ותכף אנחנו נראה לכם שזה לא רק הסקר הארכיאולוגי, אלא זה ממש כתוב בתנ"ך, במסע האתונות של שאול. בתקופת בית המלוכה, סליחה, החל מתקופת שאול המלך, בעיקר דוד המלך, האזור הזה הופך להיות אזור יהודי צפוף, שעליו אנחנו נדבר כמובן בהמשך, ונמשיך הלאה את שער בית שני וכן הלאה והלאה. אז אנחנו יורדים כרגע עם הכביש כערך 200 מטר ופונים ימינה לכיוון דרך האפר שלוקחת אותנו אל התחנה הבאה. למי שלא יודע, אנחנו נמצאים בנחלת אפרים, בתוך נחלת אפרים. כאשר עם ישראל נכנס לארץ ישראל, יהושע למעשה ועם ישראל עולים מהמזרח לכיוון גב ההר, זאת אומרת עולים למרכז עם הפנים שלהם מערבה, אבל כמובן בהתחלה על החלק המזרחי של גב ההר, שם הם כובשים את יריחו, העיר הראשונה, ומשם הם עולים לגב ההר לכיוון האי, נכון? המלחמה על האי. מה קורה משם? משם למעשה עם ישראל מתחלק לשני ראשי חץ. ראש חץ של מובילים אותה בני יוסף, ממשיכים לכיוון צפון ונוחלים את אזור שכם. שכם עצמה הם לא צריכים לנחול כי היא שייכת להם מימים לימים, ולכן לא רשום בתנ"ך מלך שכם, ולעומת זאת עושים שם את המעמד של הברכה והכללה. זה באזור הצפון. באזור הדרום הם כובשים את יהודה, שנמצאת אבל מדרום לירושלים. ירושלים עדיין לא נכבשת, היא תמתין בעזרת השם לדוד המלך. אבל שתי ראשי חץ האלה למעשה יוצא מצב שתקעו כאן עקב פה באזור הזה, אפילו מקימים פה את המשכן, אבל רוב ההתיישבות היא צפונה מכאן, זאת אומרת מאזור שכם וצפון העמק דותן, כן, צפון מנשה, ודרום מכאן לאזור יהודה. כאן באזור, בתקופת השופטים, יש לנו, יש מספר
לא גדול של יישובים יהודים. אמנם הרבה יותר ממה שהיה כאן בתקופה הכנענית, כי בני ישראל כן מקימים כאן יישובים, אבל לא באותה צפיפות כמו בצפון השומרון או במרכז השומרון, ולא כמו ביהודה. הסקרים הארכיאולוגיים באמת מלמדים על כך שאתרים מתקופה מה שקוראים לה במקצוע הברזל אחד, זאת אומרת תקופת ההתנחלות השופטים, היישוב כאן הוא יחסי דליל. יש לנו את שילה כמרכז, כמה ערים מסביב, את דומה שאנחנו אדום, כן, שתכף נדבר עליה, וזהו. אנחנו רואים את התיאור הזה בדיוק במקרא. כאשר בארץ בנימין, שנמצאת באזור הצפוני של ירושלים, בקו התפר בין יהודה לבין בני יוסף לבין בני אפרים, שבט בנימין בנוי בצפיפות מאוד גדולה של יישובים. ולכן כשלקיש עובדות האתונות, הוא יודע שאם האתונות שלו היו מסתובבות באזור בנימין, בטוח שבאותו רגע היה מישהו מהכפרים אוסף אותם ומקיים את המצווה של להשיב, כן, את האתון האבודה. ולכן הוא שולח את הבן שלו ואומר לו, אם לא מצאנו אותם עד עכשיו, כנראה שהם המשיכו צפונה לאזור של אפרים. אם אתם זוכרים, כבר בחלוקת הנחלות, כאשר בני יוסף מקבלים את הנחלות, הם באים ליהושע ואומרים, אנחנו שבטים גדולים, אתה נותן לנו אזור מאוד קטן. הם לא התכוונו קטן מבחינה שהוא קטן גיאוגרפית, להפך הוא מאוד גדול, אבל כל האזור הזה היה מכוסה ביערות, היו פה דובים, היו פה נמרים, כמו שלומדים אחר כך מסיפורי המקרא. ומה אומר להם יהושע? תעלו ליער, כן, וביירתו, תעשו, תתחילו לבנות, תתחילו לעשות כאן פיתוח ולהקים כאן יישובים. בתקופת השופטים כנראה זה לא כל כך הולך, משום שכאשר באמת שאול עולה לקחת את האתונות, כן, ותובד לאתונות לקיש אבי שאול, ויאמר קיש אל שאול בנו, קח נא איתך את אחד מהנערים וקום לך בקש את האתונות. איפה הוא הולך לבקש את האתונות? לא באזור הצפוף של בנימין, הוא עולה לאפרים, הארץ היחסית ריקה. ויעבור בהר אפרים, כך פותח הפסוק, הוא עולה להר אפרים, ושם אנחנו מוצאים שלושה ארצות או ארבעה ארצות, שהכוונה חבלי ארץ שבנויים ממזרח למערב, שהם מהווים את נחלת אפרים. אז כתוב ככה, ויעבור בהר אפרים, הכותרת, ויעברו בארץ שלישה ולא מצאו, ויעברו בארץ שאלים ואין, ויעבור בארץ ימיני ולא מצאו, הם הבאו בארץ צוף. אם נסתכל על המפה נבין את הסדר ההגיוני. כשאנחנו יורדים מבמת ההר, במת ההר זה חבל ארץ אחת, ואנחנו מתחילים לרדת לכיוון בקעת הירדן, נקרא לזה ארץ יריחו, למעשה יש לנו שני מדרגות, מדרגה אחת עד כביש אלון, ומוד מדרגה שיורדת ישירות לבקעת הירדן. כל מדרגה כזאת מקבלת שם. המדרגה הראשונה ארץ שלישה. איפה אנחנו פוגשים עוד פעם את שלישה? אז אלישה, כן? אחרי שהוא נפרד מאליהו, אז כתוב, אלישע שב הגלגלה, הגלגלה באזור יריחו, הוא נמצא בחלק התחתון. ואיש בא מבעל שלישה, ויבא לאש אלוקים לחם ביקורים, 20 לחם וסורים וקרמל בציקלונו, ויאמר תן לעם ויכולו. קודם כל אנחנו לומדים שמדובר שלישה במרחק הליכה קצר מיריחו, ושמגדלים שם תבועה. מתאים בדיוק למדרגה הזאת שיורדת מאזור כביש אלון לכיוון בקעת הירדן. יש שם בקעות רחבות שמגדלים בהן דגן, ואם רוצים לבדוק איפה מוצאים תחנות קמח שמונעות בכוח המים, הרי שבעין סמיה יש לנו תחנת קמח כזאת, מראה שבאזור היה בהחלט יצור של חיטה. אז מבעל שלישה הם יורדים, אנחנו כבר יודעים את ארץ שלישה. ואיפה זה ארץ שועל, ארץ שאלים? כנראה צריכה להיות מהבאה אחריה, זאת אומרת ממערב לה. איפה אנחנו מוצאים את ארץ שאלים? כאשר עופרה במלחמת הפלישתים עם יונתן, כן, כתוב, ויפקוד שאול את העם הנמצאים עמו כ-600 איש, ושאול ונתן בו והעם הנמצא בו יושבים בגבע בנימין, ופלישתים חנו במחמס. ויצא המשחית ממחנה פליטים שלושה ראשים, הראש האחד יפנה אל דרך אופרה אל ארץ שועל. זאת אומרת, מאזור אופרה ומזרחה לכיוון דרך אלון,
אנחנו רואים את ארץ שאלים. אז אנחנו נמצאים היום בארץ שאלים, עוד מעט על הגבול עם ארץ שלישה. כאשר מימין, זאת אומרת, ממערב לנו נמצאת ארץ נוספת, נקראת ארץ ימיני, הכוונה ארץ שבה יושבים בני בנימין בתוך שבט אפרים. לא סתם המדרש אומר שלכאורה מקומות של המשכן היו כולם בחלקו של בנימין. גם המקדש בשילו, גם בנוב, גם בגבעון, גם בירושלים. אז ניחא נוב וגבעון, ברור. ירושלים גם, כיוון שהגבול בין בנימין לבין אפרים עובר לכאורה, סליחה, בין יהודה לבנימין עובר בגיא בן הינום. אז נכון, אבל האם שילו נמצאת בבנימין? אלא היא בשטח אפרים, אבל יושבים בבני ימיני, ולכן היא נקראת ארץ ימיני. ארץ צוף, לא נדבר עליה כאן כמובן, אבל ארץ צוף על שמה נקראת חלמיש ואזור נווה צוף. ואם כן, אנחנו לומדים שהאזור הזה בתקופת השופטים הוא אזור שהוא לא מאוכלס בצפיפות, יש בו הרבה שטחים פתוחים. מה קורה כאן בתקופת המלוכה? בתקופת המלוכה שאול המלך מאחד את העם תחתיו ויוצא ומאחד את שבטי הצפון ויוצא ויפקדם בבזק, ואחרי שהוא פוקד אותה בבזק, מה אומרים לו? לכו ונרדה גלגלה ונחדש שמה את המלוכה. הוא הופך להיות מלך על ישראל. ומאותו רגע, וגם הסקרים הארכיאולוגיים מלמדים על זה, האזור כולו הופך להיות אזור צפוף ביישוב יהודי שחלקו, חלק מראי דוד, כמו חושי הערכי מעין עריק והבדל הלון הפרעותי מכפר פרתה, וגם האויב של דוד, דואג האדומי כנראה מהכפר דומה שמשמר את השם אדומי או אדום עד היום הזה, ממשיך אגב בבית שני לשמור על השם הזה אדום כמו שנראה. כל אלה הם נמצאים כאן באזור הזה, והממצאים מתקופת בית שני הם ממצאים רבים מאוד. חורבן הבית, בני ישראל יוצאים לגלות בתקופה הפרסית, האזור הזה הופך להיות יחסית ריק מתושביו, אבל יש בו עדיין איזשהו התיישבות. ועם שיבת ציון גם היא מתבצעת בשני ראשים. ראש אחד הולך ליישב חזרה את יהודה ובנימין, כמו שרשום בספר בעזרא ונחמיה, אלה השבים, כן, רשום את כל הערים, בנימין ויהודה. אבל לפי המדרש ולפי מסכת הענית ולפי הממצאים של הפרופסור אדם זרטל, עם ישראל חוזר גם לצפון השומרון, לאזור עמק דותן. מסכת הענית מורנה את אחד מהימים הטובים שלא מתענים בו, ולא, מה שנקרא במילים של היום, לא אומרים בו תחנון, כן? יום שנקרא יום שומרון שורה. מה זה יום שומרון שורה? מסבירים המפרשים לאחר מכן, יום שבו ניסו בני ישראל לחזור לשומרון ולא יניחו מקוטים, כן, מטלית של קוטים, ובכל אופן הם הצליחו להתיישב שם ועשו שם כרח גדול, ולכן קוראים לזה, לכן עשו את זה יום. בהמשך אנחנו נראה שחבל נרבטה של ימי בית שני הוא כתוצאה מאותו גרעין. מה קורה אבל כאן באזור? כמו שאמרנו בדיוק בתחילת תקופת ההתנחלות, כאן יש איזשהו פער יישובי קטן. מתי הפער היישובי הזה מקבל תפנית ומתחיל להתיישב? מיד עם התקופה החשמונאית. כבר בקרב הרביעי שבו יהודה המכבי מנצח והולך לתאר את המקדש. הוא מתאר את המקדש, והנה אנחנו בחנוכה, שבוע בעזרת השם, פוגגים את החג הזה. מיד אחרי זה הוא יוצא להושיע את ישראל, וחלק מהמקומות שהוא יוצא נקרא חבל הקרבים. חבל הקרבים הזה ילווה אותנו, תכף נראה, לאורך כל תקופת בית שני ואפילו אחריו. חבל הקרבים מזוהת עם העיירה אקרבה, שאנחנו רואים אותה, את הבתים הראשונים טיפה למעלה שלה, בעצם קשה לראות אותה, היא נמצאת מעבר לרכס הזה, העיירה אקרבה, חבל הקרבים. במסכת מעשר שני כתוב, מה? יש תמורה שזה, אני לא מקבל את זה, אבל שיהיה. כתוב במסכת מעשר שני, כתוב כרם רבעי עולה לירושלים. היו צריכים לעלות אותו לירושלים, אבל אם מעלים פירות יותר מדי זמן בדרך, מה קורה להם? מתקלקלים. לכן אם זה יותר מדי רחוק,
צריך לחלל אותם על מטבעות ואז עם המטבעות. אבל אם זה פירות שאפשר להספיק להביא אותם למקדש, מביאים אותם. קבע הלכה, יום הליכה מירושלים, צריך להביא את הפירות. אומרת הגמרא, מה זה המשנה? מה זה יום הליכה מירושלים? מהלך יום אחד לכל צד. ואיזהו? תחומה. אילת מן הדרום. אילת הכוונה לאילת, לבוטנה, כן, לאלוני ממרא, שהיינו שם ביקור לפני שבועיים, נקראת אלוני ממרא, בהמשך הפך להיות אלה, אלה שתחתה, כן, המלאכים. זה המקום הדרומי. מן הדרום, ואקרבה מן הצפון, כאן, אקרבה כאן, מהלך יום לירושלים, לוד מן המערב והירדן מן המזרח. הנה העיירה אקרבה. אכן בתקופת בית שני אנחנו מוצאים כאן תפוצה יישובית מדהימה של מלא מלא יישובים יהודים שחלק מהם שומרים על השם עד עצם היום הזה. בסקרים הארכיאולוגיים אנחנו לומדים על ממצאים יהודים מובהקים של מקוואות טהרה, של כלים מאבן. כלים מאבן לפי ההלכה היהודית לא מקבלים טומאה, ולכן הם משמשים עבור שמן או יין להביא לבית המקדש, או עבור תשמיש הכהנים, או עבור ישראל שרוצים להביא את אותם פירות או את אותם מנחות בטהרה. כל זה אנחנו מוצאים כאן בימי בית שני. לקראת שילי בית שני, בתקופת המרד הגדול, הקנאים הגדולים ביותר שפועלים בהקשר של ירושלים פועלים מהסביבה הזאת, ובהכי המוכר מביניהם שמעון בר גיורא. בר גיורא הכוונה בן הגר. למה הגר? אורקנוס גייר את האדומים. יכול להיות שהשלוחה של האדומים הצפונית ביותר שנמצאת כאן אולי פרשה כתוצאה מאיזשהו חיכוך עם השבטים שם, פרשה לכאן בגלות זה שכנראה הוא בן הגר, הוא מתגורר כאן באזור, גם הוא מהכפר גרש. הכפר גרש נשמר עד היום בכפר ג'ורייש. ג'ורייש שנמצא מעבר לקוסרה. וואו, חבר'ה! מה קרה לכם? תחזרו חזרה אחורה, מה אתם? בסדר, כי הם משוגעים. בקיצור, הכפר ג'ורייש, גרש של שמעון בר גיורא. בר גיורא אחד מהקנאים הגדולים, בהמשך הוא מגיע לירושלים, הוא לא מהסס לטבוח גם באחים שלו, אבל מצד שני הוא אחד מהלוחמים הנועזים ביותר שקיימים, היו קיימים בתקופת המרד הגדול. הוא היה השראה ללוחמים עד כדי כך שהמושב בר גיורא ופלוגת בר גיורא, כן, כל אלה נקראים בהשראתו. למעשה הוא היה מצביע כל כך בולט שהוא היחיד מבין המצביעים שנתפסו בחיים הוצאו להורג ברומא בפומבה כדי להראות ולהוכיח שהרומאים ניצחו. אז שמעון בר גיורא, כל האזורים שהוא נמצא כאן כותבים שהוא פושט על ארץ אדומי, והוא מקים מבצר במקום שנקרא עין, ג'בל אין עינה, שרואים אותה רכת שלה טיפה מכאן למעלה, כן, משמרת עד היום את השם הזה. ובעקבות חורבן הבית השני, ירושלים חרבה. מה קורה כאן עם האזור כאן? היה נהוג במחקר לחשוב שחבל ארץ אקרבה והחבלים הנוספים שהיו מצפון ליהודה, מצפון לירושלים, בצפון יהודה, היו החבלים, חבל תמנע שנמצאת מערבה לנו ליד נווה צוף חלמיש, מזוהה עם חיר בטיבנה, היישוב גופנה שנמצא מושומר בכפר ג'יפנה, וחבל הקרבים, הכפר אקרבה. המחקר חשב וטען שהיישוב היהודי כאן גם הוא התרוקן מתושביו. אבל המעניין הוא שבתעודה שנמצאת בוואדי מרובעת, נחל דרגה, תעודה ממערה שנמלטו אליה נמלטי בר כוכבה, מתוארכת ל-128 לספירה, ממש שלעי ערב מרד בר כוכבה, אנחנו רואים במערה הזאת תעודה של נישואים, או יותר נכון, יהודי שמחזיר את גרושתו. וככה למעשה כתוב, החוזה נישואים כתוב ביוונית, וזה התנאי של החזרה של הנישואים, כן? המחזיר ביוונית אליאס בן סימון, או אליהו בן שמעון, מהכפר גלודה. גלודה ג'לוד, ממש זה שנמצא מתחתנו, כן? הוא מהכפר, הכפר ג'לוד, כן? ומהכפר ג'לודה, והכלה היא סלומי, כן? שלומית,
מבית בצי, מאזור בית בצי, והם מגיעים, כן, בית בצי שבהרודיון, והם מחליטים לקבוע את ביתם בבית ארדה, אין לזה הצעת זיהוי, אבל שבמחוז גופנה. אם כך מלמדת אותנו הארכיאולוגיה והממצאים, שיש פה יישוב יהודי ממש מובהק. ב5-6 שנים האחרונות נערך באזור סקר נרחב, מ-2014 כסקר רשמי של אהרון טבגר שנמצא יחד איתנו כאן, ודביר אביב בשיתוף קמ"ט ארכיאולוגיה, ומגלים שכל האזור הזה מלא בממצאים עשירים שקשורים למרד בר כוכבא, מערות מפלט, ממצאים של מטבעות וכלים. יש פה פשוט תפוצה מדהימה שמלמדת שהאזור הזה היה מיושב בצפיפות מדהימה בתקופה של עד מרד בר כוכבא. מסביר את התיאורים הנוראים של החורבן, שהארץ לאחר מכן הייתה שוממה. אז עד כאן ההיסטוריה של עד האזור, עד תקופה מרד בר כוכבא. מכאן אנחנו נמשיך על השביל מזרחה, ואני מבקש להישאר בדבוקה אחת איתי, לנסות לרסן את אלה שהצטרפו אלינו לא יודע מאיפה, והם לא נענים לנו, חבל. ונמשיך עם הסברים על הנוף. אין איזה תצפית פה. את התצפית אנחנו נעשה מהאזור של התצפית שם. את החרמון רואים מעל גבעת ארנון. מעל גבעת ארנון רואים את פסגת החרמון. אגב, אני אדבר על זה בהמשך. בואו. על מה ששאלו אותי קודם כל פה, זה הסרטבה, כן? הסרטבה מוכרת המשנה שמספרת לנו על הסעת המשואות בימים... מה? החרות הזה, כן, הראש חרות הזה. במסכת ראש השנה, מהיכן היו מסיעים משואות, כן? אז היו מתחילים את המשואות מהר הזיתים, הר המשחה, ובהמשך מגיעים לסרטבה, לגורפינה, ומכאן ואילך יש הבדלים בין הברייתות השונות, יש חלק שאפילו מוזכר התבור, ועוד חלקים. כל כולם, הצד השווה להם, שכולם פסגות נישאות על פני סביבתם, שנשקפות היטב לכל הסביבה. אממה, אנחנו מקבלים מספר נקודות, האם אלו היו נקודות הללו ותו לא, אין זולתם? מתברר שכן. איך אנחנו יודעים? אז קודם כל, מי שיעמוד בהר הזיתים וינסה לראות את הסרטבה, או יעמוד בסרטבה וינסה לראות את הר הזיתים, הוא לא יראה. מצטער לומר לו, הוא לא יראה. אז אם אין קשר עין בין הר המשחה לבין הסרטבה, מה קורה? מתברר שהיו נקודות ביניים. והנקודות ביניים האלה, למשל, קובת הנאג' מהר כוכב שבכוכב השחר, גם הוא מקום נישא מעל סביבתו, הוא מהווה קישור טוב בין הר המשחה לבין כאן, אבל מכאן כמובן התפוסה שרואים היא הרבה יותר רחבה. הסקרים הארכיאולוגיים לקחו פחות או יותר לאותם מקומות, ורואים שיש אכן איזושהי תשתית קדומה מאותה תקופה של כנראה לאיזשהו מקום יישוב ארעי, כנראה היה שם איזה שומר, שמירה או משהו שהתפקיד שלו שיומיים לפני התאריך המשוער של ראש חודש לנול במקום, וברגע שהוא רואה את הלהבה מיד להדליק להבה ולהודיע לסרטבה לשים להבה. ואיך נסיים את המשנה והברייתא? עד שהייתה כל הגולה כולה כמדורה אחת דולקת. שימו לב, עם ישראל בעבר הירדן, גורפינה, שנמצאת על הנקודה הגבוהה ביותר למעלה להר, היא גם מאירה. איזה קידוש השם, אנחנו מדברים היום על חנוכיה, כן? נרות להאיר, פרסום הניסה, תחשבו פרסום הניסה כזה, בכל חודש כל הגולה עולה כאש. כאשר הכותים מגיעים לשיא המלחמה שלהם עם עם ישראל, הם מתחילים לשבש את החודשים, הם רוצים שהחודשים יהיה לפי הלוח שלהם, ואז הם מסיעים מסעות גם הם ומבלבלים את הגולה, ובעקבות כך בטל הסיפור של הסעת המסעות ועוברים לשליחים רצים. אז גם מערכת הדרכים מאוד מפותחת, ואפשר בסוסים מהירים להודיע במרות שליחים לכל הגולה. מה אנחנו רואים מכאן? אחד הפסוקים היפים ביותר שאפשר להגיד מכאן, שימו לב,
דיברנו עד עכשיו מה קרה מהרגע שעם ישראל נכנס לארץ ישראל ועד התקופה החשמונאית. האם יישוב ארץ ישראל התחיל שיהושע נכנס לארץ ישראל? ממש לא, כי יש לנו את ארץ ישראל המזרחית. שם התחלנו לרשת עוד לפני שנכנסו לארץ ישראל המערבית. ואם אנחנו עומדים פה בתצפית, אנחנו בדיוק רואים את הפסוק בספר דברים, וישו את ארצו ואת ארץ עוג מלך הבשן שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן מזרח השמש מהר עוער אשר אספת נחל ארנון. אם היינו טיפה למעלה בדרום, היינו רואים עד אמצע ים המלח, בדיוק שם נמצא הר עוער למעלה על התל, ועד החרמון, כן, עד מהעוער אשר בעבר, כן, מהעוער אספת נחל ארנון ועד הר סיון וחרמון. אין כמו התצפית פה לקיים פסוק אחד, לראות את כל התנחלות ארץ ישראל המזרחית. ההתנחלות בארץ המזרחית החלה, לדעתי הקשר שלה החל במאורעות שקראנו עליהם בשבוע הקודם, בפרשת השבוע של יעקב, שהוא חוזר חזרה מירם, הוא נתקל בכמה מקומות שהוא קורא להם בשמות, סוכות, פנואל, הוא חוצה את נחל היבוק, זה הנחל המאוד מאוד בולט שאנחנו רואים שם, שקורע את שני הרכסים לשתיים. אתם רואים, יש רכס שהולך צפונה ורכס שהולך דרומה, באמצע רואים נחל, נכון? זה נחל יבוק, שם במעבר נאבק יעקב ומקבל את השם ישראל. אם אפשר להגיד איפה השם ישראל נוצר, כן? אז קורא פעמיים, פעם אחת בבית אל ופעם שנייה כאן, כי שרית עם אלוקים ותוכל, נכון? פה מבשר לו את זה המלאך בשורה מוקדמת, ולכן פה מתחילה התנחלות מוקדמת. בבית אל הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לו, וכאן ארץ ישראל, ושם ארץ ישראל המזרחית. אז כל האזור הזה שאנחנו רואים מול העיניים מובאה, כל הממצאים שאנחנו רוצים של מקוואות טהרה, אפילו באמת, אם נמשיך הלאה לימי בית שני, גם בימי בית שני ממשיכה שם הממלכה. אבל אפילו יותר מזה, דיברנו על בית ראשון, בית ראשון יש שם ערים מובהקות, סוכות, פנואל, חלק מהם הופכות להיות ערי הבירה של עם ישראל, של ארץ, סליחה, של ממלכת ישראל, כן? כולם נמצאים מהצד השני. מה קורה למקום הזה כאשר ישראל, ממלכת ישראל נחרבת? אז החלק הצפוני שלו גולה, גולה הראשון, עוד לפני שגולה החלק המערבי, גולה החלק המזרחי צפוני. מה קורה לחלק המזרחי דרומי? מתברר שהוא ממשיך הלאה. היהודים שממשיכים לחיות, רק שמה קורה אז כשאין ממלכת ישראל? הם מתחברים חזרה לממלכת יהודה. בזמן גלות יהודה הם לא גולים, הם נשארים. עם ישראל פוגש בהם אחרי זה בשיבת ציון. בשיבת ציון, מי הם צרי ציון? מי הם אלה שבאים ומפריעים לעם ישראל לבנות בית המקדש? מי? שומרוני, כתוב. על השומרוני מי עוד? סנבלת השומרוני אמרנו, מי עוד? הקורצים. העמוני ומי עוד? גשם הערבי. מה זה גשם הערבי? ערבים עוד לא היו אז, מצטער לומר לכם. הספחת הזאת התחילה קצת יותר מאוחר. בסדר? הם מדבר על משפחה מיוחסת שיושבת בעבר הירדן. בזמן שעם ישראל בגלות, הם מקיימים כמובן עם עם ישראל האחר שנשאר כאן, הקוטים, השומרונים או שארית ישראל. וכאשר היהודים חוזרים, מעבדה מתערר. הם שמה, שהם כרגע שליטי עבר הירדן, מבינים שהבכורה הולכת לעבור לכאן. והם רוצים לקחת חלק בזה, אבל עזרא ונחמיה, עזרא חושד בהם, מבין שהאינטרס שלהם זה לא האינטרס האמיתי לקיים פה את המקדש, ולכן הוא לא נותן להם, בדיוק כמו שהוא לא נותן לקוטים. ומכאן ואילך חל איזשהו נתק קצר שמתאחה חזרה. אמרנו בתקופה החשמונאית אחרי תיאור המקדש, כתוב, מספר לנו יוסף בן מתתיהו יוספון, עולה יהודה המכבי להציל את היהודים או לאחד את היהודים בחבל הקרבים ומעבר לירדן. כולם, הוא הופך אותם למדינה חשמונאית גדולה, שבהמשך יוחנן אורקנוס, כן? המלך החשמונאי הראשון שולט על ממלכה אדירה שמאחדת את כולם. ובונים כאן מבצרים, מבצר אחד שנמצא בתל ארומה, ארומה שרואים אותה צפונה מאיתנו. יפה ארומה?
הרומא, אתם רואים את הפסגה השטוחה שרואים מתנשאת שם עלינו? זה הרומא, שם המבצע חשמונאי. מבצע חשמונאי נוסף פה על פסגת הסרטבה, הוא מבצע חשמונאי בגרש שבעבר הירדן. כמובן יש באורקניה ועד מצדה וכן הלאה והלאה. חנוכה מתקרב, לא סתם חנוכה נחשב כחג חשוב אחרי בית שני, כי זה חג שמאחד את כל ארץ ישראל ההיסטורית. ארץ ישראל אז, הם קראו לה היסטורית של בית ראשון, אנחנו אומרים היום ההיסטורית של בית שני, הם קראו לזה היסטורית של בית ראשון. מאחדים חזרה את כל ארץ ישראל לארץ ישראל אחת גדולה בשלטון מלכות, מלכות חשמונאי. וברוך השם עם ישראל שב לארצו, כמו שעם ישראל לקח לו כמעט 400 שנה להגיע למלכות בבניית בית המקדש אחרי שהוא מגיע מגלות מצרים. 40 שנה של ניסים, לוקח להם 400 שנה לצאת מהגלות. אותו דבר, חוזר עם ישראל שבי ציון, לוקח לו עד מלכות חשמונאי כמעט 100 ומשהו שנים בשביל להגיע למלכות. אנחנו חזרנו אחרי 2,000 שנות גלות, מי שחושב שאפשר להוציא 2,000 שנות גלות בבת אחת מהיהודים, עוד לא יצא. עוד לא יצא. לאט לאט אנחנו תחילה, ראשית הגאולה. איך אומר, מבטיח לנו הפסוק, מעט מעט אגרשנו מכם. מפניך, סליחה. ובעזרת השם, אנחנו מטיילים בארץ ישראל כעם שמטייל באתריו. השמות סביב זה שמות יהודים. תל ארומה, מספר שופטים ארומה, אמרנו, ג'לוד, גלודה, גרש, ג'ורייש, גרש, כל האדומה, אדום, כל הארץ שומרת את מסרותיה, אפילו הם שטוענים לכאורה על בעלות, משתמשים בשמות שלנו, האזור הזה נקרא סמריה, שומרון, ואי כן את ההר שומרון, כן, מידי אדוניו, הרכישה הרביעית, הרביעית אחרי, מי אוהבי זוכר? קערת המכפלה, שכם, הר הבית, המקום הרביעי, שומרון, אלה המקומות שנשארו גם בשמותיהם, חליל, חבר, חברון, כן, בערבית, אהוב, אהוב, חליל, חבר, אהוב, נכון? שכם, עברה, מה שאנחנו היום רואים זה לא שכם, זה כבר נאופוליס, כן, אבל תל בלטה, כמובן, שומרון וכן הלאה והלאה. אנחנו ניכן נמשיך כדי לחבור לעצרת, אני אבקש ללכת כדבוקה אחת על השביל ולהגיע, אנחנו נגיע בעזרת השם לכיוון המערה שבה נקטע הטיול הקודם, והפעם ברוך השם כטיול מאורגן ומסודר. א', זה המקום להודות לכם שבאתם, תמשיכו לשמור על הסדר הזה בעזרת השם שנגיע עד סוף הטיול.
ומהווה את המרכז הרוחני של עם ישראל בתקופת השופטים, כאשר כמובן הוא נחרב, מתחילה תקופת שמואל התפר שבין משכן למלוכה, משכן נודד יותר דרומה. האזור הזה מקבל בתקופת השופטים, אנחנו לומדים ממסע התונות של שאול שהוא לא מיושב בצפיפות, אבל כאשר מתחילה תקופת המלוכה, שאול המלך, דוד המלך, האזור הזה כולו הופך להיות יישוב ישראלי צפוף שנושא את שמותיו עד עצם היום הזה. למדנו גם שבתקופת בית שני האזור כאן פורח, והשמות של ימי בית שני נמצאים כאן עד היום הזה. למעשה חבל הקרבים, העיר אקרבה שנמצאת ממש ממש פה מצפונה מאיתנו, מעניקת השם לכל החבל, חבל הקרבים, והשם נשמר בפי הערבים עד עצם היום הזה, אקרבה, חבל הקרבים. ולמדנו שהחבל ארץ הזה גם נושב עד תקופת מרד בר כוכבא, וזאת בעקבות אותה תעודת נישואים שמוצאים אצל הנמלטים בנחל מרובעת, ודי, כן, נחל דרגה, אותו תעודת נישואים שמזכירה את שמעון, כן, סימון מהכפר גלודה, עד היום הכפר ג'לוד שממש נמצא לידינו, כן, ואשתו, או יותר נכון גרושתו שהוא מחזיר, סולמית, שלומית, מהכפר בית בצי במחוז הרודיון, והכאן הזוג לא צעיר כבר, אבל הכאן הוא קובע את מקומו, בחבל גופנה, ככה אנחנו לומדים שגם חבל הקרבים כאן, וגם חבל גופנה, וגם חבל תמנה, המשיכו להתקיים מהתקופת בר כוכבא. שבנו ברוך השם היום לטייל בארצנו, כמו שהם בתקופת שבי ציון אמרו, אנחנו חוזרים להיסטוריה שלנו לבית ראשון, אז אנחנו היום יש לנו זכות יותר גדולה, אנחנו חוזרים להיסטוריה של בית ראשון ובית שני, ולהכיר את ארץ ישראל זה דרך הרגליים, כי זה הציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם, קום והתהלך בארץ לאורך, לאורכה או לרוחבה. זה דרך לקנות ארץ, גם בתצפית הארץ אשר אתה רואה שמה עיניך וראה, וגם ברגליים קום והתהלך בארץ. תודה רבה לכל מי שהצטרף היום לטיול, תודה רבה להורים ולילדים המדהימים ששחזרו כאן שוב פעם היום את הטיול, הפעם בצורה חווייתית ומתקנת. רק נזכיר לכולם, עמיתים לטיולים מוציאים טיולים כל יום שישי, לא רק ביום שישי מיוחד, אז אני מבקש להצטרף ולטייל איתנו בכל יום שישי, ותודה לעמית הררת שנמצא כאן לידי. הנהגים, הנהגים שהמכוניות שלהם באחיה לרדת למטה, יש שאטל שלוקח אתכם, אוטובוס לוקח את הנהגים לאחיה לרדת למטה. חשוב לתת תודה רבה לאוגדת היוש, לחטמ"ר בנימין, לחטמ"ר שומרון, לקציני הגמר, ליצור טרבלסי, לדודי לדני, לשלומי כהן ולבן יגאל, ולמחת כמובן גלעד עמית שבאמת עשה מאמצים שנוכל לעשות את הטיול הזה בצורה הטובה ביותר, ולמטלי דוד ואחיקם, למטלי מדרשת גופנה, למטלי יום שישי בהר אפרים, ולמסור לשומרון. אנחנו מודים לכל מי שבא, רוצים להזמין את חתן הבר מצווה אבי צור שתהיה פה כמה מילים מהלב והנשמה. זמינים גם כמובן את יוסי להיות פה ואת אבי צור בכבוד. אבי צור, אבי צור, כולנו מחכים לך. לפני שבוע טיילתי עם החברים שלי ואבא שלי ואחים שלי. פורעים ערבים התקיפו אותנו בסלעים ולעלות כאן במקום הזה, וניסי ניסים ניצלנו. אני שמח מאוד להיות כאן איתכם כדי לומר יחד בקול רם לכל עם ישראל, לא נפסיק לטייל בארצנו האהובה והיפה. ונזכיר לכולם שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אני רוצה להודות בראש ובראשונה לקדוש ברוך הוא שהציל אותנו, לאבא שלי ששמר עליי, ולמחת ולכל הצבא, ובמיוחד ליוסי דגן שנצמד אלינו מהרגע הראשון לאורך כל השבוע הקשה שעבר. ולכם שבאתם היום לטייל יחד ולחזק אותנו, שבת שלום ובשמחות. מזל טוב, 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 מזל טוב,
ברשות החברים היקרים, ברשות סגנית השר, ברשות יוסי דגן, יושב ראש, נזכירו, ברשות חנאל נמצא פה, יושב ראש מועצת ישע, וברשות כל המסובים, לא גמרתי, לא חשוב, מחילה ממי שלא אמרתי. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו לאורך כל ההיסטוריה, שכל צרה, אנחנו אומרים, ומתוך צרה המציאם פדות ורווחה. עם ישראל יודע לקחת צרה ולהפוך אותה לגבורה, לפדות ולרווחה. הערבים לא מבינים מה הם חוללו פה, איזו תנועה, איזו גבורה, איזה אש הם הציתו בזה שהם ניסו להכניס ילדים לצרה צרורה. ברוך השם שהקדוש ברוך הוא הצילנו, ובמקום הנערים האלה, תחת כל ילד ונער, יבואו עוד מאה אחרים, יישבו את ארץ ישראל, יטיילו בארץ ישראל, בעזרת השם, עם ישראל חי. פשוט הרב לבנון, רב השומרון, שמגיע גם להרים את הפס, סגנית השר, סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, הרב אהרון כהן, רב היישוב יקיר, חנאל דורני, חברי היקר, צחי דיקשטיין, מגיע הרבה תודה לוועד, ועד המתיישבים על המימון והארגון של האירוע, הרבה תודה רבה, יחד עם מתנס שומרון, וכמובן חתן השמחה, שהיא כבר לא שמחה פרטית רק, אני לא חושב שדמיינת שהבר מצווה שלך תהיה אירוע כל כך גדול, נכון? אבל כמו שאמר הרב, הם באו לרעה, והקדוש ברוך הוא הפכה לטובה. אנחנו ישבנו מקודם במערה עם הילדים, קצת שרו, התחזקו, עשו חוויה מתקנת. הטיול הזה הוא גם סגירת מעגל לכל הילדים המקסימים והצדיקים שהיו כאן, והקדוש ברוך הוא הציל אותם, וגם סגירת מעגל לסיים את טיול הבר מצווה של הויצור היקר. אבל הטיול הזה הוא סגירת מעגל לכל עם ישראל שדאג והתפלל וכעס על המצב הזה שמנסים לפגוע ביהודים שמטיילים בארץ ישראל רק בגלל שהם יהודים. ואנחנו טיילנו כאן יחד עם צה"ל, יחד עם החיילים, יחד עם תושבים מכל הארץ, עם הילדים המקסימים, עם הויצור והמשפחה שלו, עם שני נציגים מהממשלה, כדי להגיד בצורה ברורה, זו הארץ שלנו, אנחנו בונים כאן, מטיילים כאן ללא מורא, ללא חשש, כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הארץ ואמר לנו לבנות אותה ולטייל בה. אנחנו מברכים כולנו, כל עם ישראל, את הויצור היקר, את כל המשפחה, את כל החברים, שתגדל בעזרת השם להיות יהודי גדול בישראל, שתזכה בעזרת השם יחד עם כל החברים הנפלאים שהיו כאן, שהיו בדבר הזה, יחד עם הרב יהודה, יחד עם שמוליק, יחד עם כולם, בעזרת השם רק לשמחות, ושתזכו להקים יישובים חדשים כאן, בערים ממול, ובעבר הירדן המזרחי שאנחנו פה רואים אותו, כי הכל זה ארץ ישראל, ומי שרוצה לפגוע בארץ ישראל, מי שרוצה לפגוע בעם ישראל, קדוש ברוך הוא יהפוך לטובה. מזל טוב. הויצור, אתה מקבל מהחודש הזה הרבה מאוד כוח מאלה שקדמו לך, המכבים. בשבוע הבא כולנו נדליק נר ראשון של חנוכה. חנוכה זה החג של חידוש הריבונות היהודית בארץ ישראל. תמיד ידענו שאנחנו כאן בזכות רק דבר אחד, שאנחנו מאמינים שעם ישראל שייך לארץ ישראל, ומה שקרה כאן בשבוע שעבר רק מראה לעולם איזה פנים תמימות באו לכאן כדי לחגוג בדרך הכי יפה את הבר מצווה, לטייל. מה יותר יפה מזה? אז כשיש את הפנים של אלה שמטיילים ואת הפנים של אלה שפורעים, ברור לגמרי עם מי העולם מעדיף להיות ולתמוך. ומה שקיבלנו השבוע כמתנה גדולה מנשיא ארצות הברית הוא בזכות העוז, הגבורה ובעיקר התום והיושר שיש לילדים המתוקים האלה, שכל מה שהם רצו זה לטייל בארץ ישראל. תודה רבה לכל מי שהגיע, אנחנו נמשיך את גבורת המכבים גם בחודש כסלו הזה וגם כל השנה. והויצור, מזל טוב, מגיע לך באמת עד 120, ושתמשיך ככה עם הדרך הזאת. תמיד תזכרו שעם ישראל איתכם, איתנו, כולנו ביחד פה טיילנו היום, ותודה רבה ליוסי על היום החשוב. תודה רבנים הנכבדים, סגנית השר, יוסי ידידי, שגם ניהל כאן את האירוע באמת בצורה מופלאה. לחתן הבר מצווה, הויצור, אני רוצה לומר לך שאתם התנהגתם כאן גיבורים כמו סלע, ושמך זה לא סתם צור, אלא הויצור, וכנראה שמך מעיד עליך שאתה גיבור גדול ויודע להתמודד. כפי שהרב אמר, עם ישראל למוד צרות, למוד ניסיונות, ובתוך צרותינו נבשע, ואתה גם כן מהטיול הזה תצא חזק, מחוזק, וכנראה גם אני גם איתי באופן שבו אתה לוקח את האירוע הזה, ושמעתי גם את הדברים שאמרת גם עכשיו וגם במוצאי שבת.
הטיול שלנו כאן היום, טיול ההשלמה של טיול הבר מצווה, זו אמירה ברורה שעם ישראל פה לנצח. אנחנו נמצאים בפרשיות שבוע שבהם קראנו קום והתהלך בארץ, אזרחי נתתי את הארץ הזאת, ולא רק את תל אביב ויפו, אלא את כל מרחבי ארצנו, גם מה שמעבר לירדן כפי שיוסי ציין, וזו ארצנו, ושם נמשיך ללכת ונמשיך לטייל. וכאשר מטיילים בתל אביב, כאשר מטיילים בגליל, בנגב, אין שאלה למה שם מטיילים. ביהודה ושומרון יש שאלה, והתשובה היא ריבונות. נכון, כי יש תשובה, התשובה היא ריבונות, ואני קורא מכאן, כפי שאמרה סגנית השר, בחג החנוכה, חג הריבונות של החשמונאים, אני קורא מכאן לממשלת ישראל לקדם את הכרזת הריבונות על כל מרחבי ארצנו, ואולי הטיול הזה יהיה סימן לבאות. תודה רבה. פשוט, הרב לבנון, סגנית השר, יוסי דגן היקר, חנויה דורני, והעיקר, חביבים ונחמדים, אביצור היקר, וכל ילדי הבר מצווה שטיילו פה, משפחת ליבמן היקרה. אביצור היקר, אתה יודע, אתה החזרת לנו את ראיית העומק הנכונה, לנו ולכל מי שנמצא פה, מה זאת בר מצווה. בר מצווה זה לא רק חגיגה פרטית של האדם, בר מצווה זה להתחבר אל המשימות הגדולות של עם ישראל. ואתם בחגיגת בר מצווה פשוטה, של טיול פשוט, שצריך להיות דבר מאוד מאוד שגרתי ופשוט בארץ ישראל, אבל לצערנו, אנחנו עדיין במלחמת הקוממיות שלנו, אתם הזכרתם לנו את ההבנה שכל מצווה שאדם עושה, מצווה פרטית שאדם עושה, זאת אחיזה גדולה מאוד בארץ ישראל. ואתם, הבר מצווה שלכם הפכה להיות בר מצווה כללית, בר מצווה שמשדרת מסר גדול לכלל עם ישראל ולעולם כולו. קיום המצוות שלנו, החזרה שלנו לארץ ישראל, זה לא דבר חיצוני, זה דבר שבא לידי ביטוי ביום יום, בחיים שלנו, בעשייה שלנו, בבניין שלנו, בטיול שלנו. והנה תראה, כמו שאמר הרב, כמו שאמר יוסי, תראה את המהלך שלכם, מהלך פרטי, איך הוא מעורר את כלל עם ישראל, איך הוא מעורר עוד ועוד ועוד צעד ועוד הליכה ועוד בניין. ולכן האור הגדול, כמו בחנוכה, אור קטן מגרש חושך גדול ומוסיף עוד ועוד ועוד אורה. בעזרת השם, המעשה שלכם, וכתוצאה מכך כל המהלך שהלך והתעורר יוסיף עוד בניין, יוסיף עוד קומה ויוסיף עוד הרחבה למגדלים, לשומרון, לכלל בניין הארץ. ובעזרת השם נזכה לראות איך אנחנו הולכים ומתקדמים בצורה בטוחה, בצורה שגרתית, בצורה פשוטה, בגאולת ישראל, בבניין הארץ, בכל מקום ומקום. תודה. מי שהובילו את כל האירוע הזה וארגנו אותו זה ועד מתיישבי השומרון, יחד עם אגף ביטחון במועצה, אגף שפע, יחד עם המתנס. אני רוצה להזמין לסכם את מי שדחף את האירוע, צחי דיקשטיין, יושב ראש ועד מתיישבי השומרון. בעוד מספר ימים באמת נדליק את נר חנוכה, ושנות דיון הלכתי, האם פוחת והולך או מוסיף והולך. ואנחנו פה היום מוסיפים והולכים, מוסיפים ומטיילים בארץ ישראל. לאחרונה התבשרנו שחונכים את שביל ישראל גם ביהודה ושומרון. אז אנחנו מברכים מכאן את שביל ישראל ואת החלטת ממשלת ישראל להרחיב את שביל ישראל. שביל ישראל הוא לא רק בחצי מארץ ישראל, אלא בכל ארץ ישראל. חצי מיליון תושבי יהודה ושומרון מטיילים ביהודה ושומרון, ועוד רבבות פוקדים את השבילים ואת המעיינות ביהודה ושומרון במהלך כל השנה כולה. ולכן כאן אנחנו מברכים שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה על אלפי אנשים שהגיעו לכאן, ושעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה, ובעזרת השם נמשיך ונלך, נוסיף ונלך. שבת שלום וחנוכה שמח. תודה. לפני שאנחנו הולכים, אנחנו עוד נלך בזריזות, כי הצבא גם יש לו את המשימות האחרות ביום המורכב הזה. אני רוצה להודות לחטיבת שומרון ולחטיבת בנימין ולאוגדת היוש ולמרחב שומרון על כל ההירתמות לעזור. נמצא כאן ומצטנע, כן, לא שואל אותך, אני אומר, מח"ט שומרון, אלוף משנה גלעד עמית, שהוא גיבור ישראל, שרץ לפה לבד מול 50 פורים רעולי פנים עם אבנים ביד. הוא היה הראשון שהגיע לעזור לשני ההורים הגיבורים, גם הרב יהודה וגם שמוליק. אנחנו מצדיעים לך, ותודה רבה על ההתגייסות המלאה של חטיבת שומרון, כדי שנוכל להיות כאן יחד עם חטיבת בנימין לחגוג ברוב עם. תודה רבה לכל מי שבאו. אנחנו בזריזות בחזרה למטה.
יש עוד משימות ביום המורכב הזה לצבא. תודה לכל מי שבא.